אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. מי שלא נכון, תדעי, הוא עומד. אחת, שתיים, שלוש. ילדים, בואו לאכול. נרדמה? כן. קראתם סיפור? לא. למה? היא הייתה יפה, היא לא רצתה לקרוא סיפור. איך היה בבית ספר? אחלה. קיבלתם את הציון? איזה ציון? של המבחן בביולוגיה. כן, הכשלתי. למדת בכלל? כן, למדתי כמה שיכולתי. כנראה שלא מספיק. אתה זוכר שאנחנו הולכים מחר לסבא וסבתא? אני חייב לבוא? לא היינו אצלם, מאז השבעה. זה חשוב שנהנה. נלך אחרי בית ספר? לטלי יש בלט ב-4. אז היא לא תלך מחר לשיעור. היא לא יכולה להפסיד, יש לה מופע עוד שנייה. אני יודעת, אבל זה ממש חשוב שנלך. אבל את יודעת כמה זה חשוב לטל. אני זוכרת, דר, אתה לא צריך להזכיר. עובדה ששכחת. אנחנו עדיין הולכים עליהם. אני הולך לישון. לילה טוב. לא יכולה להמשיך לעשות את זה. להמשיך לעשות מה? להחליט ככה דברים בלעדיי. אני אמא שלך, אני לא צריכה להתייעץ איתך על כל דבר שאני עושה. ממש, אמא נהדרת. מה אמרת? דר, אל תשכח שאני עדיין זאת שדואגת לך לקורת גג ואוכל על השולחן, אז אני מצטערת שאני לא מתייעצת איתך על כל דבר שאני מחליטה. אם אבא היה... אל תתחיל איתי אם אבא היה כאן. אבא לא כאן. אתה לא היחיד שזה קשה לו. כן? אם זה כל כך קשה לך, למה חתמת להם? לאט לאט. דר, מה קרה? אל תפחדי, עוד מעט נחזור הביתה. תנסי לחזור לישון, אוקיי? עוד מה הם הסכימו? איזה סיטואציה הזויה. לגמרי. איך אתה? לא ראיתי אותך מלא זמן בבית ספר. כן, בגלל השיבה והכל, הייתי צריך לעזור בארגונים לאמא שלי. אני ממש מצטערת שלא יכולתי להגיע. הכל טוב. אתה יודע שאם אתה צריך משהו, אני תמיד פה.
תודה, אבל אני לא חושב שמישהו יכול לעזור. אז מה אני אעזור? אני מבטיחה. טוב, בואי נדבר על משהו אחר. איך היה במבחן במתמטיקה? האמת שהיה די קשה. אז יצא טוב שלא באתי בסוף. כאילו כן, אבל פספסת. כי שיר נכנסה באמצע, זרקת התיק שלה על הרצפה, והתחילה לעבור בקורה ולבקש דפים. ואז שהיא סוף סוף החליטה להתיישב, לא הפסיקה להתראה איתם. באמת, ביום שני יפה סטנדאפ בבניין. את רוצה לבוא? ביום שני? זה היום של המופע של טל. וואלה, איזה מופע זה? בלט. בלט? בלות שלי נמצאות בחוג בלט. אשתי תופרת להם את התלבשות. איזה יופי. אולי תוכל לעזור לי למצוא משהו לטל. בטח, אני מדוג איתה. איזה צבע התלבשות שאת צריכה לבת שלך? נראה לי סגול. אדום. מה? התלבושת של טל זה אוברול אדום. מזל שיש לך אותו. אני באמת לא יודע מה היית עושה בלעדיי. כנראה שהייתי בחופשה עכשיו. את מוזמנת ללכת, הבית לא יתפרק בלעדייך. דר. מה? מה אני טועה? מה יש לך? חברים, בואו לא נריב, בואו נשמר אורך טובה. תודה רבה, מוטי, אנחנו מסתדרים לבד. את אפילו לא זכרת את התלבושת שלך. אנחנו נדבר על זה בבית. את אפילו לא זוכרת את הצבע הנכון. אנחנו נדבר על זה בבית. ממתי את אוהבת לדבר על זה? מספיק! אבא לא היה... אבא לא היה מה? אבא לא מה? תפסיק להשוות אותי לאבא. אולי לא הייתי משווה אתכם כל כך אם היית מתנהגת כמו אמא. אני לא מתנהגת כמו אמא. לעבוד שעות כדי שיהיה לך מה לאכול ואיפה לגור, זה לא להתנהג כמו אמא? אוי, אבל מספיק להזכיר את זה כל פעם אחת. לא, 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 לא. בוא, אתה תגיד לי מה זה להתנהג כמו אמא. אמא לא חותמת על הטופס הזה. אמא לא מבטרת עליו ככה. אמא לא נותנת להם לנתק אותו. אבל את כן עשית את זה. איפה טל? דר, איפה טל? ראית אותה יוצאת? נראה לך שהייתי רואה אותה יוצאת ולא הייתי עושה כלום? טל! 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 טוב, תקשיבי. אני אלך לפארק, את תלכי לרחוב מאחורה, בסדר? אנחנו לא מתפצלים. אבל אם נתפצל, הסיכוי שלנו למצוא אותה יותר גבוה. אנחנו נשארים ביחד. עצבים לא יעזרו עכשיו. אז מה כן יעזור? אין לי כוח לחרה הזה. תרגע, הכל יהיה בסדר. איך הכל בסדר? טל נעלמה, אלוהים יודע איפה היא עכשיו. נו, תעשי משהו. תרגע, אנחנו נמצא אותה. איך את כל כך בטוחה? אולי קרה לה משהו. הכל יהיה בסדר. אני לא יכול לאבד גם אותה. אתה לא. אני לא אתן לזה לקרות שוב. לברוח ככה. אני מצטערת. את צריכה להבטיח לי שלא תעשי את זה שוב.